מי שמביא את האוכל זה הקדוש ברוך הוא. זה לא אני. אני רק פה בא, משחק ככה משחקים וזה. אבל מי שמביא את האוכל זה הקדוש ברוך הוא. זה הסיפור הזה. זה הנקודה בעצם. הוא לא חי בכלל שהוא רואה אותי. הוא לא רואה עכשיו מה אני חייב לו, מה זה. לא משחקים של כך ותד, אלא משחקים של השגחה פרטית. הוא הולך עם הקדוש ברוך הוא. הוא רוקד טנגו עם הקדוש ברוך הוא. ככה זה. הוא נמצא רק עם הקדוש ברוך הוא. אני עכשיו מביא, עכשיו הקדוש ברוך הוא אמר לארח אורחים, אני מארח עם כל הלב. עכשיו הקדוש ברוך הוא אמר ללמוד תורה, אני אשב ואני אעמול על התורה. הקדוש ברוך הוא אומר לעשות חסדים, אני אעשה חסדים. כל הזמן הוא חי עם הקדוש ברוך הוא, בכלל לא רואה אותי, אני מבחינתו זה איזה בובה שם. כן? הדינמיקה שלו בחיים זה עם הקדוש ברוך הוא. זה לומדים מיעקב בעצם. כל מה שהוא הלך, הוא הלך למקום הכי קשה שאפשר להיות. שמקום שמרמים אחד השני. ודווקא שם, למרות שהוא לא, הוא יכל להגיד, מרמים אותי, אולי גם אני אנהג כמוהם. אני אהיה גם רמאי, אז אני אצליח. כן? גם לבן אמר לו, אלה הבנות, הבנות בנותיי, והבנים בניי. למה הוא אומר את זה? זאת אומרת, בוא תנהג לפי הדרך שלי. מה אתה הולך עכשיו, הולך לכאן, לכל מיני כיוונים שאתה, לא יודע מה. אבל ליעקב יש דרך, הוא הולך עם הקדוש ברוך הוא. ורואים שדווקא על פי זה שהוא הולך עם הקדוש ברוך הוא, למרות המציאות הרמאית בחרן, הוא מצליח לנצח את המציאות הזאת, ועוד לצאת משם עם 12 ילדים, ועוד עם רכוש רב מאוד. איך כתוב שם? ויפרוץ האיש מאוד מאוד. ויפרוץ לרוב. פרץ שם. ויפרוץ בקר מבנים. כן. הוא תכנן שם. הוא לא עושה תרגילים. אתה עושה את זה עם הכתוב, הרשות לא תרגיל. לקח את הצון הכי פשוט. כנון מס לגיטימי. לא, אני תרגילים. זה. הוא יש לך כתוב, היה לי שום וחמו וצון ועבד ושפחה, מה יש לך להגיד לאדוני אם צוחק בעיניך. היה לו מקרה רב. כן. לא, אבל יש אומרים, יש אומרים. הדרך הייתה נקייה. הדרך הייתה נקייה. הדרך הייתה נקייה. כתוב גם במפגש של לבן רודף אחריו אחרי זה, לבן מבין, דרך אגב, שלא נולדו לו בנים, אלא רק בגלל יעקב. כי מתי הגיעה ההתנגדות על יעקב? הוא לוקח את צוננו. אחרי שיעקב הגיע. שיעקב כבר הגיע לשם והיה איתה. פתאום בניו של לבן יוצאים ואומרים, זה לקח את צון אבינו. מאיפה לא כל הרוב הזה? זה מאבינו, נכון? זאת אומרת, אנחנו רואים שבעצם כל הברכה, והלבן יודע את זה, לבן אומר, ממני יש לך את כל זה. אבל גם אני ברכו אותי ממך. הוא מבין את זה. ואז בעצם אנחנו רואים שיעקב למרות הכל עשה את כל המהלך הזה, קיבל את הצון, קיבל את הילדים, 12 שבטים, כל אחד היה רוצה שיהיו 12 שבטים. וקיבל את כל העסק הזה רק בגלל העובדה הוא לרגע לא פזל לדרך שיהפך האלוקות. דרך שיהפך שהוא נוסע לשמור את הרייג מצוות שם, במקום שלא יכול להיות. מה חשוב האופי של הבן אדם? האופי, הוא לא אופי חזק. למרות שהם מקום של רמאים, חוטאים, זה הוא יצליח לשמור את הרייג מצוות, את האופי החזק שלו, את המידות הטובות שלו. לבן גרתי. גרתי זה תרייג. בית אריה גם כתוב על אסב, שאסב מברך אותו כאשר תריד. תריד זה תריה. זאת אומרת, תעקוף את יעקב. יותר מתריה. אז אתה תהפוך. אבל זה קצת בעיה כי אגב, במפורט הוא לא מעניין לברך. רמח ושסה מקבלים תריאג. אם הוא יחבר תרמח ושסה, לא יקבל תריאג. יש לו, אתה תוסף את הברית. תריאג זה תוסף את הברית, זה מה שהיה. עוד אחד אחרי תריאג. תוסף את הברית. אמר משהו חכם. תוסף את הברית. הברית, חזק רגע, הוריד לך את תיכון. ואז זה יבוא תריאג. זה לא יכול לעשות, תדע לך. אבל האמת, זה מה שאפשר לגזול קצת ל... מה אנחנו צריכים לקחת מזה, אנחנו עכשיו, המסר שלנו צריך לקחת. שאנשים צריכים להיות בעלי אופי חזק, בעלי מיטות טובות, לא משנה איפה נמצאים, לא משנה מה הם עושים סביבה, הם צריכים להיות כמו היום, אין מנהיג, אין מנהיג, חדל אישי נמצא למעלה, אנחנו באים, חדל אישי, לאן מוביל אותנו? לאן מוביל את העם הזה? זה המסר שאנחנו צריכים לדבר, בכל שבוע, כל שבוע. אנחנו נמצאים תחת לבן, אנחנו יעקב עכשיו. שראה איך אנחנו יוצאים מפה עם שפע רב. אז אנחנו רואים אנשים עם אופי חזק, שנאמנים לעקרונותינו, מאברהם אבינו, ויצחק אבינו, ויעקב אבינו, רואים שהדבר הזה חוזר על עצמו, ולהבדיל מהיום.
כמה, גם היום אבל, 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 בגלל שערנו צערנו, למרות כל הצרות שיש לנו, יש תמיד אפשר לראות את האור כי בשפלנו זכר, בשפל, משם אנחנו שאנחנו נמצאים היום בשפל כזה בחילה מכבודו, אבל תמיד צריך לראות את הטוב תמיד תחצר כוס המלאה לשתות שם? כמות המשיח כמות המשיח, רבי מלובביץ' כמות המשיח, כבודו כמות המשיח, ומאו, ועד שמשיח, שמשיח יתגלה אז אומרים שהקדוש ברוך הוא מסיר את רוח הטומאה מהארץ, שזה הטומאה, זה מה שיש לנו בראש. זה סוג של מחשבה, טומאה זה סוג של מחשבה. זה קנאה, תחרות ושנאה. ברגע שאתה מעלים את שלושת הדברים האלה, ברגע שאתה מעלים את הקנאה, תחרות ושנאה, שאין בך, אתה ממש, כל מה שאתה עושה, אף פעם לא מערב את קנאה, תחרות ושנאה, אתה חי במות המשיח. עכשיו אז תנסה לדמיין את החיים שלך, יום אחד שלם, שאתה לא מפעיל לא תחרות, שים לב, זה עובד ככה. תחרות גורמת לקנאה, קנאה גורמת לשנאה. מתחיל עם תחרות. אתה צריך לעשות את כל מה שאתה עושה מתוך רצון פנימי שלך, פנימיות שלך. זאת אומרת, וזה אתה האבן שאתה צריך להוריד מהבאר שלך, מהבאר של יעקב. מה? תדע לך, כל התורה זה עבודה על הנפש שלך. איך להגיע לעוצמות הנפש, הרי מתחת לבני הנפש, בעצם גם הבארות. שחופר יצחק ומוצא מים, זה בעצם שמתחת לפני מתחת לפני הקרקע יש המון מים, שפע של רוחניות ורגש. ברגע שאתה תחפור, זה יצא החוצה. אתה תגלה את זה. זהו, אז המסר שלנו כאן מהפרשה היא... לעגל את האבן, מוציא את האבן. מוציא את האבן, להתחבר למים ולאבן. להתחבר למים ולאבן. מה שלצערנו, שהתחלתי לומר לך שאין לנו היום. אין לנו! שם ישמור! אבל מצד שני, אני אומר, למרות כל מה שיש, בוא נתעודד! בוא נתעודד! תעודד, משיח! אתה יכול לקרוא לגמרי? זה המסר החשוב! כן, נתפלא טוב, לחיים, לחיים, באמת שמחתי ללמוד איתכם ביחד ולמדתי גם מלא דברים פה עזרת השם שכר לא מעט לך, עזרת כרביך, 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 עזרת כרביך,